שלום, שלום לכם, ערב טוב. אלה כותרות העולם היום. האומה הצרפתית הביטה אתמול בשברון לב בלהבות שעלו מקתדרלת נוטרדאם במרכז פריז. הגג והצריחים נהרסו, אבל המבנה עצמו שרד. נהיה מחוץ להריסות הקתדרלה וננסה להבין עם עמנואל הלפרין כאן באולפן איך הפכה הכנסייה הזאת לסמל של התרבות הצרפתית והאירופית. אם לאזרחי סוריה לא היו מספיק צרות עד כה, בימים האחרונים מגיע משבר הדלק במדינה לשפל חדש. תורי ענק בכניסה לתחנות הדלק, אזרחים שמוכרים את המקום שלהם בתור, והברחות דלק לא תקני. איך הצליחה סוריה להתייבש אנרגטית למרות מצבורי הנפט שלה? ולמה אסד מפנה את האצבע המאשימה כלפי אסיסי וטראמפ? תקופת חג הפסח היא תקופה חגיגית לא רק ליהודים. בתחילת השבוע ציינו עשרות מיליונים ברחבי העולם הנוצרי את יום ראשון של הדקלים, ובתחילת השבוע הבא יחגגו את חג הפסחה. מה חוגגים בכל אחד מהמועדים האלה, ואיך נראה החג בקהילות הנוצריות בעולם הערבי? וגם, מה כל כך מפריע לנשיא מצרים, עבד אל פתאח א-סיסי, באופרות הסבון המקומיות? בעת האחרונה החלה התערבות בוטה מצד הממשל בתוכני הסדרות הפופולריות שמשלמות את המחיר על האומץ לנסות ולשחוט כמה פרות קדושות. שלום לכם, ערב טוב. אנחנו מתחילים במרכז פריז, שם ממשיכים לאמוד את ממדי הנזק שגרמה האש באחד מאתרי התיירות הפופולריים בעולם, קתדרלת נוטרדאם. כבר אפשר לראות את התמונות שמגיעות משם. תכף ננסה להבין מדוע מדובר באירוע כה טראומטי עבור האומה הצרפתית. איתך ננסה להבין זאת, עמנואל הלפרין, כאן איתנו באולפן. אבל לפני כן, אנחנו רוצים להתעדכן בשידור ישיר במצב בפריז. איתך, אנטוניה ימין, שליחת כאן חדשות לאירופה. אנטוניה, שלום, מה את רואה? מה את שומעת שם? כן, שלום ערן. אנחנו נמצאים ממש מחוץ לקתדרלת נוטרדאם דה פרי. אפשר לראות אותה מאחוריי, אפשר לראות את הפיגומים וגם את החלק שנשרף אמש. אם היית עומד כאן אתמול, עוד היית יכול לראות מכאן את הצריח המחודד המפורסם שכאמור נשרף ופשוט קרס. אני יכולה לספר לך שבשעות האחרונות מגיעים לכאן המוני בני אדם כדי להסתכל, להביט ולהצטלם עם הקתדרלת. יש כמובן תחושת אבל מאוד גדול מצד אחד, אבל מן הצד האחר גם איזושהי תחושה של אופטימיות, כי היום אנחנו מתבשרים שהקתדרלה הזאת אפשר לשפץ אותה, וזה גם מה שמתכוונים לעשות כאן. בוא נשמע עכשיו דברים שאמר היום שר התרבות הצרפתי. Les œuvres, donc d'abord du trésor, les plus précieuses d'entre elles ont été dès hier soir mises en sécurité à l'hôtel de ville de Paris pour sécuriser les biens les plus précieux, notamment la couronne d'épines et la tunique de Saint-Louis qui sont en sécurité à l'hôtel de ville. Pour le reste du trésor, ils vont être mis en sécurité au Louvre dès aujourd'hui ou demain. En ce qui concerne les peintures, les grandes peintures, notamment les mets de Notre-Dame, celles-ci pourront être retirées de Notre-Dame à partir vraisemblablement de vendredi matin, où elles seront protégées, conservées, puis restaurées. Antonia, tu es là, pas loin de la cathédrale. Parlez-nous un peu des sensations של האנשים. מה את שומעת? מה את רואה על הפנים של הצרפתים ושל האחרים שמתגודדים שם? כן, אז ערן, באמת, אם אתמול הייתה כאן באמת תחושה של אבל כבד, של עצב, של תדמה, היה כאן פחד אמיתי שהקתדרלה שמאחוריי פשוט תיעלם, פשוט תקרוס. היום, ערן, יש איזשהו שינוי בתחושות, אולי אפילו תחושה של גאווה צרפתית, תחושת סולידריות, באמת שמגיעים לכאן אלפי בני אדם. אנחנו אמנם נמצאים בסמוך לנהר, אבל על הרחוב הראשי כמעט שאי אפשר ללכת. כלומר, מגיעים לכאן עוד ועוד אנשים, גם תיירים וגם גם תושבים מקומיים שפשוט רוצים להצטלם עם הקתדרלה. באופן פרדוקסלי מאוד יכול להיות שהקתדרלה הזו תהפוך עכשיו אפילו למתוירת עוד יותר בעקבות מה שקרה. מדובר באמת בלב ליבה ההיסטורי של פריז, לב ליבה ההיסטורי שגם ניצל בצורה מסוימת. אבל בואו נשמע עכשיו דברים שאומרים לנו אתמול בפריז. Parce que enfin, c'est quelque chose d'horrible, c'est un monument historique, c'est un monument français, c'est plus que parisien. Et au-delà de l'aspect tout religieux, c'est
bah voilà, c'est un vrai symbole de la France, donc c'est juste horrible ce qui est en train de se passer. Ils ont mis des centaines d'années à construire et en quelques heures, c'est en train de tout s'effondrer. Voyant la flèche en feu et puis la charpente petit à petit s'embraser, ça fait de la peine parce que Notre-Dame de Paris, c'est quand même un monument historique, un monument qui a presque 10 siècles d'existence. אנטוניה ימין, כתבתנו באירופה. תודה רבה לך. תודה, אהרן. ועכשיו אנחנו כאן איתך באולפן עמנואל הלפרין. תכף נדבר קצת על ההסתכלות שלך, על מה שקרה שם לפני כיממה. אבל אולי תחילה מילה אישית שלך כצרפתי, כחובב צרפת. אתה כצרפתי לשעבר כמובן, נאמר איש התרבות הצרפתית. כשאתה ראית אתמול את התמונות בערב, איך הרגשת? אז חלק מהדברים ששמענו עכשיו מאנשים ברחובות פריז הרגשתי גם. זאת אומרת, לא רק מדובר בערך תרבותי, אומנותי, חשוב, 850 שנה באותו מקום. לא רק זה המקום שהוא לב של פריז ולב של צרפת. ועל פי ויקטור היגו גם הלב של אירופה. לא רק הדברים האלה, אלא התחושה שפה זה תורם, או זה חלק ממה שנקרא שקיעת המערב. כן? אתה קושר בין זה לבין שקיעת המערב? כן, אני חושב שהרבה אנשים חשו את זה. זה נוטר דאם זה לא רק צרפתי, וזה גם לא רק אירופי. זה פשוט בזכות ויקטור היגו, בגלל הרומן הגדול שלו, הגיבן מנוטר דאם, כל העולם מכיר את המקום הזה. ויש בכלל באירופה תחושה שהתרבות, הציוויליזציה האירופית נמצאת בשקיעה. יש סופר חשוב צרפתי, פול ולרי, אחרי מלחמת העולם הראשונה, והטבח של מלחמת העולם הראשונה, הוא אמר, עכשיו אנחנו יודעים שהציוויליזציות הן בנות תמותה. אז איך זה מתחיל, מוות של ציוויליזציות? הורסים את הסמלים, הורסים את הנכסים שמסמלים את הציוויליזציה. יש הבחנה בין הרס בזדון לבין תאונה או תקלה? אתה לא מייחס את זה? אני מדבר על תחושה, לא על דבר רציונלי. שאלת אותי על התחושה שזה משהו שמסמל הרבה יותר מהדעת, אפילו מצרפת. זה התרבות המערבית. הזכרת את ויקטור הוגו, הזכרת את הגיבן מנוטר דאם, הבאת את הספר, כן. ואתה מחייך כי יש משהו שאתה רוצה להקריא לנו שהוא מאוד רלוונטי. איך ניחשת, איך ניחשת? תראה, הספר הוא מ-1831. כן. וזכרתי שבאחד הפרקים, כן. יש משהו מוזר, משהו שאני צריך למצוא עכשיו. בינתיים, עד שאתה מוצא את זה, אתה... הנה, מצאתי. בבקשה. אתה יודע, לפעמים סופרים הם נביאים. הנה. כל העיניים נישאו לרום הכנסייה. המחזה היה מופלא. על פסגת הגלריה העליונה מעל לרוזטה המרכזית, התאמרה בסערת נגיצים בין שני מגדלי הפעמונים, להבה גדולה. אש עצומה, פרועה, זוהמת. מדי פעם הפיחה בה הרוח שלהבת מעשנת. זה אתמול. זה בדיוק אתמול. זה בדיוק אתמול, וזה נכתב ב-1831. עמנואל הלפרין, אל מול התחושה שלך של קריסת המערב, או קריסת הציוויליזציה... לא, אני לא חש שהמערב קורס. אני אומר אל מול התחושה שתיארת, אוקיי? יש תחושות אחרות. ראינו את הנשיא הצרפתי עם הקורונה אתמול, ראינו את ההתגייסות של הצרפתים, ראינו כבר את הרצון לתרום כספים, לא רק בתוך צרפת. אולי בכל זאת מוקדם להספיד את כל העניין של התרבות המערבית שרוצה ללכת ולעזור במקרה הצורך. תראה, פעם בשבי זינגר שאלו אותו, למה אתה כותב ביידיש, זו שפה גוססת? אז הוא אמר, כן, היא גוססת כבר 900 שנה. יכול להיות שהתרבות המערבית תקסוס 900 שנה. לפעמים יש דברים שמבשרים את הגסיסה הזאת. אני אומר לך, אני אומר, זה לא רציונלי, זה תחושה שמשהו קריטי קורה על ידי כך שסמל כל כך מרכזי נפגע בצורה כל כך אנושה. למה זה כזה סמל? ומעבר, מתי הסמל הזה, הסמל שהיה סמל בתוך צרפת או של הנצרות, הפך לסמל כלל עולמי? הספר? הספר חשוב מאוד, משום שקודם כל הוא היה לרב מאחר. שנית, משום שויקטור היגו, אז לא הייתה תודעה של שימור. והכנסייה הזאת הייתה מוזנחת. הוקמה, התחילו להקים אותה במאה ה-12, גרמו להקים אותה כעבור 200 שנה. כלומר, יש דורות
של בנאים, של אדריכלים, של אומנים, שידעו שהם לא יראו את סוף העבודה. כן. והוא קרא לשקם. ובזכות הקריאה, ההשפעה שלו כסופר מאוד מפורסם, תפסו שצריך לעשות את זה. ואז זה הפך בעיני הצרפתים כנכס שחייבים לשמר אותו. הוא ממוקם, הכל כל כך אסטרטגי, זאת אומרת, בלב ליבה של העיר שהיא בירת אירופה, הלב של אירופה. כעבור כמה שנים, הספר הזה כמובן הופץ בכל העולם, בכל השפות. אנשים קוראים אותו ברוסית, קוראים אותו באנגלית, קוראים אותו בקוריאנית, ופוסחתים בהוליווד ובצרפת, מספרים את הסיפור. כרגע יש מחזמר שמצליח בכל העולם כבר 20 שנה, נוטר דאם דה פארי, ומציגים אותו ברוסית, באנגלית, בקוריאנית. כי אתה מתייחס אל הקתדרלה ועל כל מה שאמרו עליה ביממה האחרונה, ועוד לפני מה שקרה ביממה האחרונה. העובדה שהיא נכס תיירותי, נכס דתי... תיירותי זה אולי במקום האחרון. זה מה שאני רוצה לשאול אותך. האם בהכרח זה במקום האחרון, או שכשאתה מסתכל על 2019, כשאתה מנסה לסווג, אתה רוצה להסביר למי שלא הכיר את הקתדרלה, הדור שלא ידע, כן? ואתה רוצה להבין איפה זה, מה זה יותר? זה נכס אומנותי, זה נכס ארכיטקטוני, זה נכס דתי, זה נכס לאומי, מה זה יותר? ואמרת הכל. זה כל הדברים האלה. כל הדברים האלה. זה מקום שהאפיפיור ב-1163 הודיע על הקמתו. זה נכס שידע את כל ההיסטוריה הצרפתית. הרבה אירועים חשובים של ההיסטוריה הצרפתית התרחשו על יד או בתוך. למשל, ההכתרה של נפוליאון ב-1804. הוא הכתיר את עצמו בנוכחות האפיפיור. למשל, ביקור דה גול ב-26 באוגוסט 44, כשפריז משוחררת, פריז משוחררת, ועדיין יורים בכנסייה עצמה, והוא הולך לשמוע את המיסה. זאת אומרת, כל מיני אירועים כאלה, גם בדור האחרון, טקסי השכבה לנשיאי צרפת, אפילו מיטרן, שהיה חילוני מוחלט, אבל עשו לו טקס השכבה איפה? בנוטר דאם. אז זה חלק מההיסטוריה הצרפתית. כמה פיגועים ב-2015, ההתקסים שהיו שם אחרי הטבח. כן, נכון. זה, זה, זה חלק מההיסטוריה הצרפתית, האירופית והעולמית. אתה אופטימי שהסיפור הזה באמת... 20 שנה זה ייקח. אני לא אראה את זה. אני לא רואה את השלמת העבודה. כמו הבנאים והאדריכלים של ימי הביניים. עמנואל הלפרין, תודה רבה לך שבאת אלינו לאולפן לחלוק איתנו את התחושות ואולי את הערכות אחרי מה שקרה אתמול לקתדרלה בנוטר דאם בפריז. תודה רבה. תודה. אנחנו צריכים לעשות עכשיו הפסקה קצרצרה, פחות מחצי דקה, ואחריה נספר לכם על מלחמת החורמה החדשה של נשיא מצרים, אסיסי, נגד אופרות הסבון במצרים. 30 שניות וחזרנו. תוכנית בחסות. להקת המחול ורטיגו. לילה. פלס מודיעין. דיור מוגן הבנוי בסטנדרטים של קבוצת עזריאלי. סווי סיסטם, מערכות שינה. חזרנו העולם היום, עכשיו אנחנו רוצים להעביר את המבט מאירופה, מצרפת לסוריה. בין כל ההרס והחורבן, צמח לו בתקופה האחרונה בסוריה משבר חדש, מחסור חמור בדלק. עד כדי כך שהמחיר של התור לתחנת הדלק עצמו, עוד לפני מחיר הדלק, מרקיע שחקים. איתנו הדוקטור ניר בומס, חוקר סוריה, מרכז משה דיין, אוניברסיטת תל אביב, ערב טוב. ערב טוב. מאיפה מתחיל המשבר הזה? כמה זמן זה כבר, או עד כמה זה חריף עכשיו בסוריה? המשבר הזה הוא חריף, והוא לא התחיל מאתמול. המלחמה הזאת נתנה את אותותיה בסוריה, והרבה מאוד מחירים. אבל כבר מתחילת השנה, מחיר הגז, זה עוד לא הדלק, עלה בפי שלוש. מחיר הדלק, שהוא בעצם מחיר מסובסד, מעבר לשוק השחור שגם הוא קיים, הוא לא כל כך עלה, הוא פשוט עכשיו פשוט לא נמצא. בואו אולי נראה את אחד הנהגים מתוך אלפי, אולי הרבה יותר מאלפי נהגים בסוריה שתקועים בתחנות הדלק בימים האחרונים, כך זה נשמע ונראה, הנה. יחלוס הגז ויתלע לנו המזוט, נחלוס מן המזוט ויתלע לנו הבנזין, מה מנעל בוקרה שוב יתלע לנו? يعني هيك على طول عم نتعذب بالشغلة ما بعرف يعني شيء بتخلي النفسية تبع السوري أو أي إنسان بالبلد تتعب نفسيته ما عاد له نفس لشيء
אז דוקטור בומס, איך זה קורה? הרי סוריה היא מדינה שיש לה עתודות נפט, נכון? היא עד היום או עד לפני המלחמה הצליחה לספק את צורכי הנפט של עצמה. טוב, אז הנה סיפורים של אחרי מלחמה. לפני המלחמה סוריה הפיקה והפיקה לא מעט נפט, 400 אלף חביות לערך, חצי מהם בכלל לייצוא, כמובן שהפיקה את כל הצריכה שלה בעצמה. לפני כן היא הפיקה בסי קרוב ל-600 אלף חביות ביום, אבל המלחמה מהר מאוד סיימה פה את כל העסק הזה. המלחמה, השליטה על השטחים שהממשלה איבדה, בעצם השטחים האלה נשלטו בחלק גדול מהזמן על ידי דאש, על ידי המדינה האסלאמית, ואחר כך נכבשו על ידי הקורדים בתמיכה של האמריקאים, וזה בעצם אומר שהממשלה לא לגמרי שם. ובתוך כל התהליך הזה, זה גם אומר שהרבה מאוד מאסדות נפט האלה בעצם נהפכו ללא פעילים. התפוקה של סוריה היום מוערכת בפחות או יותר 25 אלף חבילות ביום, שוב פחות מ-10% ממה שהיה ב-2010 לפני המלחמה. עכשיו, זה לא רק תוצאות המלחמה, אלא כשמדברים על הספונסר הגדול של סוריה, עכשיו האיראנים, גם הם נמצאים עכשיו תחת עיצומים, וזה משפיע על הסורים עצמם. לגמרי, כי אם סוריה מפיקה רק 25 אלף חבילות והיא צריכה פחות או יותר 125 אלף חבילות, זה אומר שמ-2012 במקום לייצא נפט היא מייבאת נפט. מאיפה היא תייבא נפט? טוב, קודם כל נפנה לבעלות בריתה, במיוחד לבעלת בריתה מאוד נאמנה שהיא יצרנית נפט בעצמה, איראן. אבל איראן נמצאת תחת סנקציות בעצמה, ואחרי נובמבר, אחרי שהנשיא טראמפ מכריז על הסנקציות מחדש, פורש מהסכם הגרעין, הוא עושה מה שנשיאים לפניו לא עשו, ומה שהוא עושה הוא מתחיל לחפש אונייה. למשל, 60 מהאוניות ממכליות הדלק האיראניות מניפות דגל פנמה בכלל. האיראנים השתמשו בכל מיני טכניקות כדי להתחמק מהסנקציות האלה, האמריקאים הפסיקו לתת לזה לקרות, ובעצם הייתה אונייה אחת שהגיעה עם דגל אחר ופשוט נתקעה בחוף, אין אפשרות לחלץ אותה, היא נשארה תקועה שם בנמל בדרום בטרטוס, ואחר כך מיכלית אחרת פשוט קיבלה הוראה לחזור, והנפט לא מגיע. אז אם הנפט לא מגיע מבחוץ, לסורים עצמם אין יכולת עכשיו, תכף נדבר גם למה, להפיק את הנפט בעצמם, יש מדיניות צנע, נכון? ומתחילים לעשות הקצוות של נפט לנהגים. כמו אצלנו בימים הטובים בשנות ה-50, תקופת צנע, אומרים 20 ליטר בכל 5 ימים, יש לך אופנוע רק 3 ליטר, כמובן יש גם שוק שחור. אז הנה הגרסה הסורית לגרסת הצנע בכל מה שנוגע בעקבות הקיצוצים באספקת הדלק והנפט לאזרחים. הנה. אני כשופר טקסי 20 ליטר ما بتكفي وثانيا اذا بدي نعبي عبدل ساعه وساعتين واوقات ثلاثه اذا كان واقف الصهريج بتضل 4 ساعات واقف. شباب هالازمه هي امريكا واسرائيل الله يلعن تنتين. نحن هلا عايشين بازمه بنزين سببها ترامب شكل ازمه بنزين عم يحاربنا بهالاقتصاد تبعنا البطني. עכשיו תגיד, מה קורה עם הנפט, הספקות הנפט, באזורים שנמצאים בשליטת הקורדים והאמריקאים? עד כמה זה משפיע על הכלכלה הסורית, העובדה שזה לא מגיע משם? אז ראשית, אנחנו מדברים פה על כלכלות סוריות. הרי בסוריה יש לנו כבר מדינות בתוך מדינות. יש לנו את האזור בצפון שנשלט עדיין על ידי המורדים. יש לנו רוסים שהם בעצמם, יש להם מערכת שלמה, וגם האיראנים שהם בעצמם צריכים דלק למטוסים שלהם ולבסיסים שלהם. הקורדים הם אלה ששולטים על אזורי הספקות פקת הנפט, ולכן מצבה מעט טוב יותר, ולכן גם השטחים האלה הם השטחים החשובים ביותר מבחינת המשטר הסורי. אז אם אסד רוצה עכשיו לקנות או להשיג דלק משטחים שהיו עד היום שטחי סוריה מהקורדים, הוא צריך לקנות את זה מהקורדים, נכון? וזה מה שהוא עשה גם לפני כן עם המדינה האסלאמית. וכאן נכנסים לדברים יותר מעניינים, כי בסופו של דבר גם הקורדים כנראה מכרו, למרות שההפרות של הסנקציות, כאשר הם מקבלים את הסיוע האמריקאי לשמור על חלק מהשטחים האלה, ובסופו של דבר מכרו גם נפט לאסד. האירופאים והאמריקאים נמצאים בדילמות כאן, כי מצד אחד יש כאן סנקציות גם על האיראנים וגם על הסורים, ומצד שני, האנשים צריכים לחיות, הרבה אנשים בחורף האחרון לא צלחו את החורף הזה, אנחנו ראינו תמונות קשות מאוד, גם עם מחנות הפליטים, אין דלק לחימום, אין דלק לבתי חולים, והדבר הזה הוא מציאות מאוד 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 קשה, דברים שפשוט לא שמנו לב אליהם, פשוט אלה הם הסיפורים שאחרי המלחמה. טוב, נראה אולי זה מה שישפיע בסופו של דבר על הניסיון להזיז את אסד מתפקידו, או שגם את המשבר הזה הוא יעבור בשלום. דוקטור ניר בומס, חוקר סוריה, מרכז משה דיין, אוניברסיטת תל אביב, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו עם המסע היומי שלנו, מסביב לעולם, ב-120 שניות. I want the government to listen to us, that it's really important. Our environment, we all share it, so it's important that we work together to make changes. Hi,
वक्त पहले ऐसे हिल रहा था थोड़ा थोड़ा, फिर वो अचानक ऐसा आया, इधर से आया, हम लोगों ने गाड़ी वालों को रोका, इधर मोटरसाइकिल वाला है तो स्पीड में। پدرای ما شکارچی بودن، ما از پدرای یاد گرفتیم شکار هر نوع شکار. یک دو تا بچه هم خون مره باری شکارچی برای که نام مره تازه نگاه. Interesa que vengan aquí la gente de todos tipos que se fotografíen con él, que lo toquen y que sea parte de la vida cotidiana de todo el mundo. Y eso es lo ideal de esta localización. לעשות עכשיו עוד הפסקה אחת, אחרונה, פחות משתי דקות, ואחריה ננסה לנחש יחד עם הממלכה הבריטית כולה כיצד הנסיך הארי והדוכסית מייגן מרקל מתכננים לקרוא לתינוק המלכותי שאמור להגיע לעולם ממש בקרוב. עולם היום. במרדף, ארבעה מתמודדים ינסו לנצח את מכונת הטריוויה הצ'ייסר. האם הם יעמדו במשימה או שהם יצאו מכאן בידיים ריקות? במרדף, הערב מיד אחרי החדשות. הערב בעד כאן, הוא-הא, מי זה בא? ראש הממשלה הקודם. נסכם את מערכת הבחירות ונחפש חלופות למין הצמח והסקרים. אם יישאר זמן, ננסה להבין איך תראה הכנסת בלי איתן כבל, אבל עם משה קינלי מכחול לבן. הוא לא בכתום. עד כאן הערב אחרי המרדף. אחד המפיקים המנוסים בארץ, שוקי וייס. מאז שאני זוכר את עצמי, אהבתי מוזיקה. מה שהיה יפה בשוקי וייס, טוב נהיינו חלק מהעולם. וכולם יחד יהיה חלק יום היסטורי לרוקנרול בישראל. אין מופע רוק בעולם שהתחיל בקציר חום. זה הרגשה של רוקנרול, אתה חי את זה. בואו נעשה פסטיבל. זה רק רוקנרול. מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. סווי סיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סווי סיסטם, מערכות שינה. להקת המחול ורטיגו. לילה. בוים בוים מנדלבוים, בוים בוים מנדלבוים. מזרני מנדלבוים, שיהיה לכם לילה טוב. Good evening, Europe! לא, לא, עוד לא, עוד לא. עכשיו הרסתי את כל ה... Good evening, Europe! עכשיו אנחנו רוצים לדבר על תקופת החגים הנוצריים. בתחילת השבוע ציינו בעולם הנוצרי את יום ראשון של הדקלים. בשבוע הבא יחגגו בעולם הנוצרי את חג הפסחה. אנחנו רוצים קצת לספר על החגים האלה ולשאול באילו מקומות בעולם הערבי יצליחו הנוצרים לחגוג והיכן הם לא יצליחו לעשות זאת. איתנו אמיר חלול, ממייסדי העמותה הארמית נוצרית בישראל ואולפנינו בחיפה. שלום לך, ערב טוב. שלום, ערב טוב לך ולכל עם ישראל. כששואלים אותך מהו יום ראשון של התמרים, יום ראשון של הדקלים, מהו החג הזה? יום ראשון של הדקלים הוא יום ראשון לפני חג הפסחה, אנחנו מציינים בו את עליית או כניסת ישוע המשיח כיהודי לעיר ירושלים לציון או לרגל חג הפסח. ומה הקשר שלו או מה ההקבלה שלו לחגים היהודיים של היום הזה?
בחג הזה הוא דומה מאוד לחגים היהודיים, לשבועות ולסוכות. בשבועות מביאים את הבחורים לירושלים, וישוע הוא הפרי, הבחור, מאז ומעולם, ומביאים אותו לפני הכהנים, למזבח, לפני מזבח אדוני. מקרב העדות הנוצריות, מי מציין את יום ראשון של הדקלים? כל העדות הנוצריות מציינים את החג הזה, וכולל את העדות הנוצריות המזרחיות שחיים גם בארץ ישראל. וזה מתרחש שבוע לפני הפסחה. קצת על הפסחה, מהו חג הפסחה? זה שבוע לפני חג הפסחה, ויש לנו בשבוע הזה, זה שבוע הקדוש, שאנחנו מציינים בה את ייסוריו של ישוע המשיח לפני צליבתו. ביום חמישי יש לנו, אנחנו מציינים את הסעודה האחרונה, שהיא המזוהה עם ארוחת ליל הסדר של חג הפסח. זוהי הסעודה האחרונה לפני הצליבה והקבורה, שהתקיימה ביום שישי, שנקרא שישי הקדוש. והקבורה באותו יום, וביום שבת היה ישוע בקבר, וביום ראשון הוא קם לתחייה. וזאת תקומת ישוע המשיח לתחייה, והקבר הריק כאות ניצחון על המוות ועל השטן, ואות חיים. אז כמו בעולם הנוצרי במערב, גם בעולם הנוצרי כאן במזרח התיכון מציינים, נערכים לפסחה, מציינים את יום ראשון של הדקלים. הקשב שלנו, עמרי חיים, אסף כמה וכמה תגובות מנוצרים ערבים, נוצרים בעולם הערבי, מאמינים. הנה הדברים. نيجي في الكنيسة نحتفل بقيامة الرب يسوع من الأموات وبنحتفل بالحياة الجديدة اللي ادتها لنا وضمان الأبدية. بتبقى مجموعة من الترانيم والتسبيحات وبيبقى فيه عظة عن القيامة. الفصح يعني عيد الخلاص، والبيضة بتعطي حياة، ونحن المسيحيين نؤمن إنه المسيح وقت القيامة من القبر أعطانا حياة، نبلش حياة جديدة مع بعضنا البعض. كوننا لازم نفتح صفحة جديدة لنكون منيح مع بعضنا البعض. אמיר חלול, כשאתה צופה במצבה של האוכלוסייה הנוצרית במזרח התיכון בשנת 2019, אתה צריך למפות את מצבה, כשאתה רואה את הקהילות הנוצריות שמציינות את שני החגים האלה, האם אפשר גם למפות אותם על פי המצב הביטחוני או המצב שביחסים שבין הנוצרים לבין המוסלמים, בעיקר בעידן שאחרי הפלת דאש? נכון, המצב של הנוצרים הוא ממש לא כל כך טוב במזרח התיכון ובמדינות ערב. אנחנו כנוצרים במדינות הערביות, אנחנו רדיפים, אנחנו בני חסות, אין לנו חופש פולחן דתי מוחלט, אין לנו חופש ביטוי, חופש הזדהות עצמית או זהות עצמית. אנחנו חייבים, או הנוצרים במדינות ערב חייבים להיות הד ושל הכל, של השליט ושל הרוב האסלאמי במדינות אלו. מדינה כמו סוריה למשל, רואים שם שיפור אחרי עלייתו או חזרתו של אסד לכמה אזורים? אין לנו מצב נוכחי די טוב שמשקף את המצב של הנוצרים בסוריה. מה שאנחנו יודעים, שנשארו מעט נוצרים סורים אחרי המלחמה שפרצה ב-2011. כן. וזה קרוב למיליון איש. ואותו דבר בעיראק, במצרים. אנחנו ראינו בווידאו שבמצרים האיש המאמין הוא אומר שהם חוגגים בתוך הכנסייה, אבל אין להם תהלוכות מחוץ לכנסייה, בגלל המצב הביטחוני. מציינים את זה בארץ ישראל. עמי חלול, ובלי שום, כן. אנחנו נסיים בברכה. בארמית זה עידו בריחו, נכון? חג שמח. כן, המשיכו חום, אמין חום. אוקיי, זה בארמית. בארמית. ובערבית, כול עאם ואנתום בח'יר. בערבית, אל-מסיח קאם, חקן קאם, אומרים. אמיר חלול. המשיח קאם, אמן קאם. אמיר חלול, ממייסדי העמותה הארמית נוצרית בישראל. תודה רבה לך שבאת לאולפנינו בחיפה. תודה לך, ערן. תודה. חג שמח לכל עם ישראל. חג שמח. תודה. עכשיו לנושא המחזיק רבים מתושבי בריטניה בדריכות ובציפייה, לראות איזו החלטה תתקבל. הפעם לא מדובר בברקסיט, אלא בשם של תינוק שאמור להיוולד ממש בימים הקרובים. כשמדובר באירוע הלידה של הנסיך הארי ומייגן מרקל, העניין בממלכה גדול ובורסת ההימורים פורחת. הנה הכתבה של רשת CNN. Roll up, roll up. Would you like to have a go guessing the royal baby name? Okay. Yeah. All right. I don't think it would be Diana. Okay. Let's do that. Victoria, Mary.
Elizabeth, too bold. With the imminent arrival of any baby comes endless excitement and speculation. You think Alice at the top? The gender, the weight, and of course, the name. What do we have here? Here is the latest betting in the corner here. When the baby's royal, it means big business for betting shops. They opened their books months ago for punters to place their bets. And there have been some clear front runners. If you look at the top of the list, Victoria and Diana are definitely the biggest or most well-backed as such. So you've got really unlikely names, something like Chardonnay will be 500-1 outsider. Diana itself, I think 43% of bets are on the name Diana. Absolutely crazy amount of money. Personally, I think there's no chance whatsoever. I think there's a great chance it might be a middle name, but absolutely no chance on Diana. My money is definitely on Victoria. So if they name their baby Chardonnay, you're going to lose big. I reckon we'll lose about £500,000 if the baby's called Chardonnay. So, Harry, don't do it. The Duke and Duchess of Cambridge went for traditional royal names, George, Charlotte and Louis. While Prince Harry may be further removed from the line of succession, well-trodden names of monarchs past are still in the running. We could have Victoria, Elizabeth and Diana, and possibly a name that links to Meghan's American heritage. James, taking the name game to the British High Street, a consensus quickly emerges. So I think they would be a bit alternative. She's not going to be going for these traditional names. It's a bit more modern. Of course, if you want to go really alternative and potentially make a fortune, LeBron, Ginger or Chardonnay are all on at 500-1. Anna Stewart, CNN, London. ומלונדון לקהיר מצרים. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על אופרות סבון מצריות. אלו כנראה תוכניות הטלוויזיה הפופולרית ביותר בשכנה שלנו מדרום, אבל מישהו במסדרונות השלטון בקהיר לא אוהב את הסדרות הללו, כי באחרונה הממשל של נשיא עבד אל-פתח א-סיסי החל לרדוף את התוכניות הללו ולהתערב בתכנים שלהם. איתנו רובה וואר, עורכת ומגישת תוכניות בערוץ מכאן של תאגיד השידור. מסע אל חיר, ירובה. מסע אל נור, אהלן עירן. בואי ספרי לנו קצת על הסדרות הללו, על סדרות הטלוויזיה, אופרות הסבון הללו. למה הן כל כך פופולריות שם במצרים ובכלל בעולם הערבי? אין ספק שבשנים האחרונות אופרות הסבון המצריות מתחילות לקבל תאוצה והופכות עם הזמן לאייקון תרבותי. בניגוד לאופרות סבון האמריקניות, הן נחשבות למה כמובן לארץ הנילוס, כאילו הן נחשבות לסרקסטיות, למודרניות, אפילו מעוררות קצת את המוסכמות, ובו בעת גם מעוררות את חמתם של ממסד אל-אזהר מצד אחד. ומצד שני, עבד אל-פתח, נשיא מצרים, עבד אל-פתח א-סיסי, חשוב לו לשמור על יחסים טובים ועל תמיכתם של אל-אזהר והממסד הדתי המצרי, כדי שהם יתמכו בו בהתמודדותו מול האויב, שזה האחים המוסלמים כמובן, ולכן הוא לא רוצה להכעיס אותם. זה מצד אחד. כלומר, אז יש פה בסדרות הללו ביקורת, אולי לפעמים לעג שמופנה אל הממסד הדתי, אל אל-אזהר, וזה, את אומרת, מרגיז כשלעצמו, או נאמר, מטריד את ממשלו של הסיסי, או שיש בסדרות הללו, רובה וואר, גם ביקורת על המשטר, על הממשל המצרי עצמו של הסיסי. בדיוק, זה גם וגם. דיברנו על הצד הראשון, כאילו, ועכשיו אנחנו בונים לחלק השני של הביקורת המופנית לממשל. אחד, למשל, מהסדרות הכי פופולריות והבולטות, בואו נגיד, זה פרעון. פרעון מדברת על עלילה של איש... פרעון בערבית? פרעו, בדיוק. Okay. ובעצם מדברת על איש עסקים שצמח וסגשג מלמטה למעלה, והפרעו בעצם הוא מטאפורה לפרעו של המאה ה-21, שזה עבד אל-פתח א-סיסי, וכאילו בסדרה בעצם מתארים מצב בו מקורבי איש העסקים, מקורבי כביכול מובארק כמו תמנון רב זרועות, והם מתנהגים כמו אנשי מאפיה. ואחד השחקנים בסדרה הזאת, באופרת הסבון הזאת, חלד אבו נג'ה, נכון? נכון, הוא לאו דווקא בסדרה הזאת, הוא שחק בסדרות אחרות, כן. ואפילו בחלק מהראיונות הטלוויזיוניות הוא מתח ביקורת על המשטר ועל הנשיא עבד אל-פתח א-סיסי. הנה אחד מהראיונות של חלד אבו נג'ה, שבאופן ברור, בלי רמזים, אומר מה הוא חושב על הנשיא המצרי עבד אל-פתח א-סיסי. הנה.
انا شايف ان الطريقه اللي الحكومه او النظام السيسي الحالي بيفكر بيها اللي هي النظام الامني، فكره الامن قبل كل شيء حتى على حساب حقوق الانسان، تهجيره القسري و انا شايف ان ده خطر. زي ما اسقطنا حكم فاشي ديني وقلنا له ارحل، ممكن قوي نسقط حكم فاشي عسكري ونقول له ارحل. טוב, הדברים האלה ברורים. עכשיו אולי אפשר להבין למה הסיסי כל כך רוצה לשנות את האג'נדה או את התכנים של הסדרות האלה. רובה וואו, בקיצור, מה שאת מספרת הוא מעניין. הציבור המצרי כבר לא כל כך מאמין לחדשות, אבל הוא כן צופה בהמוניו בסדרות הללו, ולכן הממשל המצרי רוצה להתערב בתכנים האלה? בדיוק. הממשל המצרי כבר דיכא את חופש הביטוי הפוליטי, עורר פחד בקרב התקשורת, ועכשיו הוא הגיע לג'אנט טלוויזיון חדש, שזה אופרות הסבון. עכשיו, אותו מגיע החודש המבורך, חודש רמדאן, וידוע שכל המשפחה מתקהלת סביב מסכי הטלוויזיה וצורחת את התכנים השונים, אופרות סבון, עתירות תקציבים בכיכובם של גדולי השחקנים. ובעצם סיסי מנסה, כאילו, המצב הזה מהווה עילה למשטר סיסי להדק את הפיקוח. איך מהדקים? איך הוא עושה את זה? איך הוא עושה את זה? ועדה מיוחדת שהיא צריכה לאשר את הנושאים המצולמים מראש. כמובן, התסריטים מוכתבים מראש, הם צריכים להלל את המשטרה ואת המשטר הצבאי, הם צריכים לשמור על ערכים משפחתיים, שמרניים ומסורתיים, וכמובן במקביל ולחלופין לבזות ולתקוף את האחים המוסלמים. ובעצם איך עושים את הביקורת ואיך עושים את הצנזורה עצמה והפיקוח? דרך כמובן קיצוץ בתקציבים, ואפילו יש חברת הפקה שהיא קשורה לצבא המצרי, שהיא גם לקחה חלק בצילומי אחדות מאופרות הסבון הכי פופולריות ומובילות. רובה וואר, מהאולפן שלנו בחיפה. רובה, מגישה תוכניות, עורכת מגישת תוכניות בערוץ מכאן של תאגיד השידור הישראלי. מרתק מה שקורה שם במצרים. תודה רבה שבאת אלינו לאולפן. תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו. העולם היום מחכה לכם בכל זמן שתרצו, בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב וגם באתר וביישומון של כאן. נהיה כאן שוב, מחר בשעה החדשה שלנו. 7:10. עכשיו, גיא זוהר עם הצד השני. שלום גיא.